בא אתמול עורך דין, הוא אמר, של הנכדה שלי, היא אמרה להביא לאביגיל. נכנסה לא ללב. זה הכל לאביגיל, מיכאל ואמליה, שאצל הבן שלי הרבה יותר. קרמל, הסבא של אביגיל, כבר לא מוצא מקום לכל המתנות שהוא מקבל מאנשים שהוא לא מכיר. ערפת אהבה ואולי גם ניסיון לפצות על רגשות אשם קולקטיביים. איך ילדה שובבה רק בת ארבע, מצא את עצמה 51 יום בשבי חמאס, מיד אחרי שהוריה נרצחו. איך המשפחה אחרי שאביגיל חזרה? שמחה קצרה ביותר. חשבתי שזה יהיה חגיגות ומסיבות ומשהו כזה. אני חושב אחרי שעה, הבנו שזה בכלל לא שם. בסוף יש שלושה ילדים בלי הורים. איך אביגיל הייתה כשהיא חזרה? בעיקר בהלם, מכל הפרצופים, מכל ההתרחשות הזאת מסביבה, ממש בהלם. זה גם היה שעה מאוחרת, אתה יודע, וזה להגיע כבר בסוף היום, זה לעבור מסע, הצעה שלך מהמקום חטיפה ומעברים וגבול, ואת כל הזמן רואה שוב את המחבלים, והיא פשוט הגיעה מרותה כבר, ולא דיברה בשעה הראשונה כמעט בכלל. היא רוצה לשתות מיץ ענבים ולאכול בייגלה. בעיקר בקשות של פתאום משהו שמבין שכבר אולי הוא כבר לא בשבי והוא יכול לבקש. אביגיל לא ניגשה אליי, לא הסתכלה לכיוון, לא דיברה, בסדר. עוד יגיע היום ותבוא הנשיקה וגם החיבוק. מזל טוב. סבא קרמל. איך מיכאל ועמליה, האחים של אביגיל, הגיבו? הם ידעו שאביגיל בעזה, ופתאום היא חזרה אליהם. אני חושב שיש להם שמחה, הייתה להם שמחה, אבל עדיין זה לא זה. יש להם עצב עמוק. אז זה היה באמת רגע אחד מאוד משמח שהם התאחדו. ועכשיו ההתמודדות. מה יהיה מפה, זה זמן, יעשה את שלו. חודש לפני השחרור של אביגיל, ליווינו את המשפחות של סמדר ורועי במפגש משפחתי. מנסים לעטוף את מיכאל ועמליה, להעניק תחושה של משפחה. למה את לא מתקשרת אליי? יהיה לי עצים. המשפחה של סמדר מגיעים לפה, והמשפחה שלנו עם הילדים. רואי, אנחנו נפגש עם כולם. פעם ראשונה? מאז מה שקרה, כן. אף אחד שם לא הצליח לשכוח את מה שעבר על הילדים הללו בשבת הארורה. את העובדה הבלתי נתפסת, שמיכאל בן התשע, עמליה בת השש ואביגיל בת הארבע, ראו את ההורים שלהם נרצחים מול העיניים. כשהחלו האזעקות, סמדר הייתה עם מיכאל ועמליה בממד. רואי שעבד כצלם ויינט, עוד הספיק לצאת למרפסת עם אביגיל על הידיים, לצלם את המחבלים מתקרבים לקיבוץ על מצנחי רחיפה, חודרים בדיוק מול הבית. אתם בחודש האחרון עם הילדים של רועי וסמדר? כן. איך זה? לא פשוט. לא פשוט מה שהם ראו. לא קל להם. בטח לא קל לנו. זוועות שהם ראו, אני לא יודע אם מישהו מאיתנו היוצא שפוי מסיטואציה כזאת. בטח ילדים 9 ו-6. קשוח, קשוח. באותה השבת, אחרי שהוריהם נרצחו, אביגיל ברחה החוצה, מיכאל ועמליה רצו בחזרה לתוך הבית. הם התחבאו בארון הצהוב הזה בממד, כשגופתה של אמם סמדר מוטלת ממש לידם. 14 שעות התחבאו, שמעו יריות והמתינו בתוך התופת, בזמן שהמשפחה ניסתה להרגיע מרחוק. אני הרמתי טלפון בשעה כמעט 7 לרועי, רועי לא ענה, זה הסכם בינינו, אם הוא לא עונה, הוא מצלם. אז אני מרים טלפון לסמדר, לשאול מה קרה. מיכאל, הנכד בן 9, מרים את הטלפון, אומר לו, אני רוצה את אמא, אומר לי, אמא מתה. ואבא מת בחוץ. אמר לו, איפה אחותך? עמליה, אומר לי, ילדי, איפה אביגיל? אומר לי, לא בבית. בקיצור, שואה. היא בהלם מוחלט. אני מנסה לחשוב איך לעזור. איך הילדים נשמעו באותם רגעים? תשמעי, הם פשוט אמיצים, חבל על הזמן. מיכאל ענה לטלפונים בהתחלה, אחר כך הפסיק, ועמליה בת השש, היא הייתה אשת הקשר שלי. היא דיברה,
אני בממד, הכל בסדר, אנחנו בארון, אל תפתחו לאף אחד את הדלת, לא נפתח, עונים כן ולא, וטוב. בזמן הזה מיכאל ועמליה לא ידעו מה מצבם של אביגיל. אביחי, השכן ממול, הוא האחרון שראה אותה. לפני שנחטפה עם אגר אשתו ושלושת ילדיו לעזה. הייתה לבנה, אבל מלאה בדם, מרוחה בדם, ואני יודע ש... אני יודע שזה לא דם שלה. זרקתי אותה לאגר והלכתי. עד 12, 1, אני עוד אופטימי, בטוח שהצבא יגיע ויוציאו אותם. אנחנו רואים שזה לא קורה ולא קורה, והזמן עובר ועובר. כבר מגיעים לאחרי הצהריים, ועדיין כל שעה אני מדבר איתם ואני שומע שהם מתחילים כבר, מצב רוח כבר יורד שם וכבר נהיה שם קשה בתוך הארון הזה. ואת יודעת שהם לבד, ואף גורם לא יכול לעזור לך, לא המשטרה, לא מד"א, לא הצבא, רק הקשרים שלנו. האזרחים ניהלו את המלחמה. בשבע בערב, אחרי שאני מערב איזשהו חבר, הצלחנו להגיע לצוות שנמצא בכפר עזה. זה אנחנו, חמודה. תגיד לה, עמית. זה עמית, עמית אמר לי להתקשר אלייך, בואי מותק. תפתחי לנו, אל תפחדי. בואי, בואי. לא, את פחד, בוא חמוד, בוא. בואי, הכל בסדר, הכל בסדר, בואי ילדים. בואו. תן לי אותה, תן לי אותה. חי, חי, דן, חי. תדברים לי, דן. עמליה? מה? עמליה, הגיעו לכם חיילים? יופי, תצמדי אליהם, את לא זזה מהם, בסדר? אבותם אבא שלנו. עמית? כן, עמליה. אנחנו בדרך. עמית, אנחנו באים אליך. יאללה, תבואי אליי, בואי. הרכב הצבאי הוביל את מיכאל ועמליה תחת אש, מחוץ לקיבוץ, ועמית הגיע לאסוף אותם. איך היה המפגש הזה? קשה מאוד. קשה מאוד. באתי לחבר לנהוג, ישבתי איתם מאחורה. אפילו שעבר עליהם יום כזה ארוך, הם לא נרדמו, הם כל הדרך היו צמודים אליי ורק סיפרו לי מה קרה ומה קרה. בדאגה, ומה יהיה, ואיך יהיה, ו... זה נסיעה, נסיעה קשה. מאז הם נמצאים אצל לירון, אחותה של סמדר, בעלה זולי ושלושת ילדיהם, שהתגוררו ממש לידם בכפר עזה. הם נשארו כנראה איתנו במשפחה, עם אשתי, זו סביבה מאוד מאוד טבעית להם. הם גדלו עם הילדים האלה, כמובן, כל המשפחה מעורבת מכל הצדדים, יש פה שיתוף פעולה של כולם, כי בסוף יש פה מטרה משותפת שהילדים האלה, יהיה להם את העתיד הכי טוב שאפשר. יש להם עצב עמוק למיכאל, עצב מאוד עמוק, הוא יודע כל מה שקרה, הוא תמיד מתבודד. ילד שגדל לכל הסבבים האלה, ילד בן 9 עבר, כבר יותר מלחמות ממה שאנשים בכל העולם עוברים. עמליה היא יותר פתוחה, אבל גם יש את העצב בעיניים. איך אביגיל? ביום יום שלה, כשמסתכלים עליה, היא שמחה. היא קטנה כל כך, שאולי, אולי, אולי, אולי היא תעבור את זה באיזושהי צורה. הייתה לאביגיל עם הולדת 4 בשבי? כן, לא יודע אם היא ידעה את זה. תציינו את זה? עשינו משהו קטן, צנוע. עוגה ופה, שם, כזה. ברמה הכי הכי פשוטה שיש. אולי שנה הבאה. מבינים? כן. שרואי בסמדר לא יחזרו? כן. אחרי מה שהם ראו, אין פה... אין פה, לא משתמע שתי פנים, כאילו, זה... על מה הם מדברים בעיקר? צעצועים רגע אחד, ואחר כך על אמא ועל אבא, ואז הם חוזרים ו... רבים על שטויות עם הבני דודים, סופים ילדים, יש להם קטעים שמחים, יש להם קטעים עצובים, יש להם קטעים קשים. אני קורא איזה רכבת הרים. יש שיח סביב הכל, של מה קרה ואיך קרה ולמה קרה. זאת אומרת, נותנים לזה את המקום שצריך לפרוק וצריך בכי וצריך זה, אבל בסופי, אנחנו תמיד עם הפנים קדימה. אנחנו נעניק להם כל מה שצריך, זה בטוח. אבל את הביטחון אנחנו לא נוכל להעניק להם. שיצאו לחול, יגורו שם במקום. שיהיה להם טוב. אני רוצה שהם יגדלו, שיבינו שזאת לא המדינה שלהם, שילכו מפה. במדינת ישראל לא בטוח לחיות.